לא ידע שזו שקית ניילון מבחינתם, אם זה בים, זה אוכל והם אוכלים. כל מה שנמצא בים, זה מה שהאינסטינקט שלהם אומר להם, לאכול. ואין להם את האינטליגנציה להבדיל בין מדוזה לשקית ניילון. אותו צב שאכל שקית ניילון לאט לאט, אבל בטוח ימית. לכן אני אשתמש במעמדי ואבקש מכאן מכל המבקרים, אך ורק להגנה, לעולם לא להתקפה. כאשר הם מרגישים מאוימים, הם משתמשים בקוץ הזה, והקוץ הזה מספיק חזק כדי לשתק כריש מאוד מאוד גדול אפילו. שחיים בחול. אם יש לכם עוד שאלות, אני כאן, אני אשמח לענות. כן, כן, כן. תגידי לי בבקשה, בת כמה היא? טוב, שאלו אותי בת כמה חנה, מאחר וחנה לא נולדה אצלנו, אני לא יכולה לדעת את הגיל. בערך. אין שום דרך לדעת. אני... מה זה עכשיו, יאני שלף לה, היית אתם עושים לו על הגב? בודקת לו סתימות וזה בשיניים כאילו? כן, לפעמים יש לו אקטן בעצם. יפה, נו. וואי! צריך ש... כן, אחר כך אני אצלם את הסקאלה. עשה רברס. איך הוא מבסוט, אה? שאלה, תמיד רציתי. הנה, בדיוק בחרבה. טוב, שירות.
שמים את הקטנטנה, היא חמודה. אני רוצה למותר.